לכולם, הפעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה שנשאלתי לגבי עניין של חוסר הנאה בחיים. וחוסר הנאה בחיים בהקשר של משהו מאוד ספציפי, בן אדם שואל שלאחרונה ככל שהוא מתחיל להתעניין יותר ברוחניות, כך הוא בעצם מרגיש שהוא פחות מסוגל להפיק הנאה בחיים מכל מיני עניינים רגילים במרכאות. והשאלה היא זה בעצם מה פשר העניין ומה עושים במקרה כזה. והתשובה לשאלה היא שגם אנשים רוחניים, מה שנקרא רוחניים, וגם אנשים גשמיים, שניהם סובלים מאותה בעיה. והבעיה של הרוחניים ושל הגשמיים זה שאף אחד לא מסוגל להפיק הנאה מהצד השני. זאת אומרת, האנשים הגשמיים, מה שנקרא אנשים גשמיים, לא מסוגלים להפיק הנאה מדברים רוחניים, ואנשים הרוחניים לא מסוגלים להפיק הנאה מדברים גשמיים. כי בעולם שלנו, וזה לא משנה בכלל מה ההגדרה של גשמי ורוחני, אבל לצורך העניין בעולם שלנו יש דברים שנחשבים להנאות רוחניות, ויש דברים שנחשבים להנאות יותר גשמיות, יותר רגילות, יותר גופניות, יותר חומריות. והראינו שכל בן אדם בחיים, כדי שהוא יהנה ממשהו, לשם כך הדבר הזה צריך לעניין אותו. וכשבן אדם מתעניין בחיים בנושאים גשמיים, אז במילא יותר קל לו להפיק הנאה מדברים גשמיים, ויותר קשה לו להפיק הנאה מדברים רוחניים. ואם בן אדם בחיים שלו יותר מעניין אותו דברים רוחניים, אז במילא הוא יכול להפיק הנאה יותר מדברים רוחניים, אבל לא מדברים גשמיים. ובעצם כולם איכשהו מוגבלים ביכולת שלהם ליהנות. עכשיו, ברגע שהאדם מתחיל להתעניין ברוחניות, כדי שהוא יצליח במשהו מתעניין, לשם כך, כדי שהוא יצליח בנושא של הרוחניות, של ההתבוננות, של כל הדברים האלה, לשם כך, הוא ממש צריך להיכנס לזה עם המחשבה שלו. וכדי שבן אדם יצליח להיכנס לזה עם המחשבה שלו, הוא ממש צריך לרצות ולהביא התעניינות בדבר הזה. שברגע שבן אדם מתחיל להביא התעניינות בדברים רוחניים, זה בעצם גורם לכך שהדברים הגשמיים פחות מעניינים אותו, ולכן במילא הוא פחות נהנה מהדברים הגשמיים. עכשיו, בדברים הרוחניים יש הרבה פעמים הרבה דברים דקים שהאדם צריך להתבונן בהם, כל מיני דקויות וכל מיני דברים מאוד פנימיים שהאדם צריך להתבונן בהם. עכשיו, כדי שהאדם יצליח להגיע להתבוננות פנימית מאוד גדולה בנושאים הרוחניים, לשם כך הוא צריך ממש להיות מרוכז על הדברים הרוחניים, וממש לקחת את כל המחשבה שלו ואת כל הרצון שלו ואת כל האנרגיה שלו ולהשקיע אותם בנושאים הרוחניים. עכשיו, ברגע שהאדם מתחיל למקד את כל האנרגיה שלו בנושאים רוחניים כדי להבין אותם, כי לפעמים יש, איך שמענו, דברים מאוד דקים שבן אדם חייב עד כדי כך את כל כוח הרצון שלו למקד אותו בלהבין משהו מסוים. לדוגמה, נגיד השאלה מה תכלית החיים, או מה אני רוצה, או כל מיני דברים כאלה, שזה דברים שכדי שאדם ימצא את התשובה האמיתית, הוא צריך למקד 100% מהאנרגיה שלו, במחשבה שלו, מכוח הרצון שלו בדבר הזה. וכשאדם ממקד את כל כולו באיזה דבר, אז במילא שאר הדברים פחות מעניינים אותו. ויוסיף יותר מזה, וגם טוב שכך. זאת אומרת, כי אם גם הדברים היו מעניינים אותך, זה מה שאתה לא באמת מחפש תשובה לשאלה למה אתה חי, אתה לא באמת מחפש תשובה לנסות להבין את המציאות. כי אם עוד משהו מעניין אותך, אז זאת אומרת שאתה רוצה להבין, אבל זה לא מעניין אותך מספיק. ויש לפעמים דברים בחיים שכדי להבין אותם אתה צריך שכל מה שיעניין אותך זה רק הדבר הזה. וכאשר רק השאלה למה אני חי מעניינת אותך, רק אז אתה תמצא תשובה לשאלה הזאת. ככה שבכל מקרה, מבחינת השכל, ככה זה באמת אמור להיות. ככל שאדם מתעניין יותר בדבר אחד, ממילא שאר הדברים פחות מעניינים אותו. ואף על פי כן יש, ובן אדם פשוט צריך לבחור מה חשוב יותר בחיים, את חשוב יותר בחיים ליהנות כרגע, או שחשוב יותר בחיים לנסות למצוא הנאה אמיתית. כי כל ההנאות שבעולם הן מוגבלות. זאת אומרת, לא משנה מה שיתנו לבן אדם, הוא תמיד הרגיש שחסר לו משהו. לא, גם אם יתנו לבן אדם את ההנאה הגשמית הכי גדולה, תמיד, אפילו תוך כדי ההנאה עצמה, אף פעם האדם לא חווה שביעות רצון שלמה במציאות. תמיד הוא מרגיש שחסר לו משהו. תמיד יש בלב, זה תמיד חצוי, זה תמיד, נכון, אני מאוד שמח במה שיש לי, אבל תמיד בתוך תוכו האדם מרגיש שחסר לו משהו. ולכן מיד אחרי שהוא מקבל את מה שהוא מקבל, מיד הדבר הזה שחסר לו מתחיל לגדול, עד שאדם כבר שוכח את מה שיש לו ומתחיל עוד פעם להרגיש רע. ומי שבאמת רוצה ליהנות בחיים צריך לחפש הנאה אמיתית, והנאה אמיתית האדם יכול להגיע אליה. מה זה הנאה אמיתית? הנאה אמיתית זה המצב שבו האדם נהנה מכל דבר בחיים, גם מדברים גשמיים וגם מדברים רוחניים, בשלמות, בהנאה אינסופית. ואיך אדם יכול להגיע לדבר הזה? רק ברגע שאין אצלו יותר הבדל
בין גשמיות לבין רוחניות. זאת אומרת, כל זמן, וזה לא יעזור פה סיסמות, זה לא שבן אדם יגיד, כן, אין אצלי הבדל. זה לא יעזור שהוא יגיד שאין אצלו הבדל. הוא צריך להגיע למצב שמבחינתו, בדבר הכי גשמי, הוא יחווה את הדבר הכי רוחני, ובדבר הכי רוחני, הוא ייהנה ממנו בדיוק, הוא ייהנה ממנו ברמה מוחשית, בדיוק כמו שנהנים מהדבר הכי גשמי. וזו שלמות ההנאה, כשהאדם מצליח להבין שאין הבדל בין רוחניות לגשמיות. ואיך האדם יכול להגיע למצב שאין אצלו הבדל בין רוחניות לגשמיות? התשובה פשוטה. קודם כל, האדם יכול לבחור לו צד. אתה רוצה ללכת על גשמיות? אין בעיה, תלך עד הסוף. המטרה שלך בחיים זה ליהנות, אבל תלמד להביא את עצמך למצב שבו אתה נהנה מכל דבר בעולם, מכל סיטואציה בעולם, בכל דבר ודבר. בן אדם אומר, לא, המטרה שלי בחיים, ויש גם את הצד הפוך. בן אדם אומר, אין בעיה, אני אבל רוצה את הצד הפוך, אני רוצה את הצד של הרוחניות. גם זה בסדר גמור, אבל תביא את עצמך למצב שבו הכל יהיה ביניך רוחניות, שלא יהיה מצב שעדיין נשאר אצלך רוחניות וגשמיות. שברגע שהאדם הולך עד הסוף לקצה כלשהו, או לצד של הרוחניות, או לצד של הגשמיות, הדבר הזה בעצם בסוף מביא את האדם לשורש, שנגיד שבן אדם הלך לקצה של הרוחניות נניח, כשהוא מגיע לשורש, לשיא הרוחניות, שם בעצם הוא מגיע לחיבור של הרוחניות והגשמיות, כי הרוחניות והגשמיות הם מתפצלים לדבר אחד. יש דבר אחד שפעם אחת הוא בא לידי ביטוי כדבר גשמי, פעם אחת הוא בא לידי ביטוי כדבר רוחני. עכשיו, ברגע שהאדם הולך לשורש של הגשמיות או לשורש של הרוחניות, הוא בעצם פוגש את הצד השני, הוא בעצם מתחיל להבין שאין הבדל בין רוחניות לגשמיות, ואז הוא מסוגל להפיק הנאה מכל דבר. ובעצם זאת התשובה לשאלה לגבי הנושא של בן אדם שהוא מתחיל להתקרב לנושא של רוחניות והוא רואה שהדברים הגשמיים פחות מעניינים אותו. התשובה היא שנכון, ככה זה אמור לעבוד. זאת אומרת, בתכלית האידיאלית אתה אמור ליהנות מכל דבר. זאת אומרת, הרוחניות לא אמורה לפעול חשבון הגשמיות, והגשמיות לא אמורה לפעול חשבון הרוחניות, ולא משום שצריך גם וגם. לא, כי לא צריך גם וגם. זה לא בעניין של גם וגם. צריך דבר אחד עד הסוף. העניין הוא שהגשמיות לא אמורה לבוא על חשבון הרוחניות והרוחניות לא על חשבון הגשמיות, בגלל שמצד אמת זה בכלל אחד, כי בן אדם שהוא היה גשמי לגמרי, רוחני לגמרי, הוא היה נהנה מהחיים בשלמות מכל דבר ודבר. והדרך להגיע לזה זה לדי שהולכים עד הקצה. קח דבר כלשהו בחיים שלך ולך איתו עד הקצה. אם תלך איתו עד הקצה, אתה בסוף תבין שהכל אחד, ואז תצליח להפיק הנאה אמיתית מהחיים, גם מהגשמיות וגם מהרוחניות. ועל ידי שהאדם הולך עד הסוף, על ידי זה בסוף הוא מגיע להשתוות, ואז הוא מפיק הנאה אמיתית בחיים מכל דבר ודבר. ושיהיה לכולם המשך של יום של גשמיות ורוחניות כאישות אחת, והנאה אמיתית. תודה.